בלילה, כשכולם ישנים, יש אנשים שלא יכולים להירדם. מאיפה נשיג עוד כסף? ההלוואה. והמשכנתה. והחובות. ובית הספר של הילדים. והחשבונות. והביטוח. וכל התשלומים. והסופר. איך נצליח לפתור את כל זה? בבוקר המחרת הם הולכים אל הבנק. תראו, אתם לא יכולים לצפות שהבנק שלנו יעניק לכם עכשיו עוד הלוואה. עם BDI שלילי כזה, אנחנו באמת כבר לא יכולים לעשות שום דבר כדי לעזור לכם. אבל הם לא יודעים שיש מישהו אחר שיעשה עכשיו הכל בשבילם. אני אעזור לכם. בואו איתי למסע בין השירותים שלנו. ייעוץ משכנתאות והלוואות כנגד נכסים ללקוחות כל הבנקים. איחוד כלל ההלוואות הבנקאיות והחוץ-בנקאיות לתשלום חודשי אחד ונוח. החזרי מס, כי מספיק שתשלמו סתם ותקבלו מה שמגיע לכם. כספים אבודים, הפקדת כספים שהופרשו מעבודות קודמות הישר לחשבון הבנק שלכם. מה? זה קסם? לא, זה לא קסם. זה פשוט אנשי מקצוע מנוסים, שיודעים לממש את כל הזכויות הכלכליות שלכם מול הבנקים, חברות הביטוח ומס הכנסה. בסכום של 248 שקלים בחודש תוכלו ליהנות מכלל השירותים, ובנוסף בליווי אישי של יועץ לכלכלת המשפחה, שידאג שתקבלו את כל מה שמגיע לכם, ויבנה עבורכם תוכנית כלכלית עתידית, ככה שתוכלו לשפר את דירוג האשראי, להשיג את כל מה שרק חלמתם. להתראות בחודש הבא.